ואזדעבוב. אנחנו למדנו בעמוד הקודם, הגמרא הביאה באריכות את הספק. האם מותר לבעול בשבת, בעילה ראשונה, או שאסור. הגמרא הביאה שתי צדדים. צד אחד הגמרא אמרה, דם מפקד פקיד, הוא צרור. לא צריכים לעשות חבורה בשביל שהוא יצא. ואז על הדרך הזאת צריך להיות מותר. אלא אם כן הוא מתקן פתח וזה נחשב תיקון והוא צר... מתכוון אליו או גם אם הוא לא מתכוון אליו אולי הלכה כי רבי יהודה זה שדבר שמתכוון אסור והדבר השני שהגמר הביאה הצד שני שאדם הוא חיבור עם עכבה זה נחשב חבורה בשבת זה נחשב חבורה יש בה בעיה של הוצאת נפש אז גם פה הגמרא דנה האם הוא צריך את הדם. או שלענת עצמו מתכוון ופה הגמרא דנה האם דבר שמתכוון מותר או אסור, והאם זה בכלל, בכלל נחשב קלקול, זה לא נחשב תיקון. וקלקול בחבורה, גם נחלקו בזה רבי יהודה ורב שמעון, רבי יהודה מטיב ורבי שמעון אוסר. אז הגמרא התחילה, בתחילת העמוד, שבבי רב עמרה, בישיבה של רב היו אומרים רב שרעי ושמואל עשר. לעומת זה בנארדוי שזה מקומו של שמואל, שם עמרה, רב עשר ושמואל שרי. אמר רב נחמן מריצר וסימנך, אלו מקילין לעצמם ואלו מקילין לעצמם. אלה שאמורים לפסוק כמו רב סוברים שרב מטיב, ובין יש אמורים לפסוק כשמואל סוברים ששמואל מתיר. שואלת הגמרא ורב שרי, איך אפשר להגיד ככה? ואמר רב שימי בר חזקייה משמי דרב, אי מסוכריה דנזייתא. נזייתא זה קערה של שיכר שיש בחור. בא מישהו, רוצה לנעוץ בחור הזה איזה סמרטוט, וככה הוא יסתום את החור. אסור להדוקה ביום הטובה, אסור להדק את הסמרטוט הזה, טוב, בחור, למה? אומר רש"י משום סחיטה, מה הבעיה לסחות או שהוא מלבן את הבגד, או שהוא מפרק ממנו, הוא דש, מלך הדש מפרק ממנו את היין, את השייכה. אז מה כתוב? שאף על פי שהוא לא מתכוון, הוא לא צריך לסחוט את הסמרטוט, הוא רוצה לסתום את החור, רב אוסר? רואים שרב סבר דבר שהם מתכוון, אסור. אומרת הגמרא, לא, זה לא ראייה, והוא אפילו רבי שמעון מודה, שאסור. למה? דאביי ורובד ודאמרי תרוויו, מודה רב שמעון בפסיק רשע ולא ימות. בן אדם שבא לחתוך את הראש של התרנגול. הוא אומר, אני לא מתכוון לחתוך את הראש, אני רק צריך את הקרבולת. כיוון שהפעולה הזאת של... המטתה בעל חי ודאי תהיה פסיק רשע ולא ימות גם רב שמע מודה שכזה אינו מתכוון אסור אז כך גם פה למרות שהוא לא מתכוון לסחוט את הסמורטות אבל כמשהו בוודאי יסחט רב שמע סובר שאסור טוב אז הגמרא מביאה קושייה יותר מפורשת והאומר הרב חיה ברשע יום הרב הלכה כרב יהודה של עבר שמתכוון אסור ורב חנן ברמי אמר שמו להלכה כרב שמעון רב חייב הרבין, לה בלוב גברי, אלא ישירות. רב אמר הלכה כרב יהודה, שמואל אמר הלכה כרב שמעון. אז איך אתה אומר לי למעלה, שרב אסר לבעול, שרב ישמן דאמר שאומר שהרב התיר לבעול בתחילה בשבת? זאת אומרת שדבר שמתכוון מותר, הרי רב פוסק כרב יהודה, שדבר שמתכוון אסור. אומרת הגמרא לעולם רב כי רבי דסבירא ליה, שדבר שמתכוון אסור. אז איך ניישב? לאחלי שני דאמר דם, דם, דם מפקד פקיד. אז מה כל הדיון הוא? הדיון הוא על הפתח. מקלקל הוא אצל הפתח. ולכן גם לרבי יהודה יהיה מותר. לאח לישנדה אמר דם חיבור ומחבר, אז נגיד מקלקל הוא בחבורה, ובעניין חבורה, הוא גם פוסק כרבי יהודה שמקלקל בחבורה המותר. מוסיב רב חיסד, תינוקת שלא הגיע זמנה לראות. שהיא צעירה מדי, ועוד אף פעם, עוד לא הגיע בכלל הזמן שהיא תראה דם נידה. ונישאת. בית שם היו אומרים נותנים לה ארבעה לילות שכל הדם שהיא תיראה זה בגלל דם בתולים ותולים בזה. ובית הנאל אומרים עד שתחיה המכה. כל עוד שהיא רואה דם בביאה זה אומר שהמכה עוד לא נתרפאה ותולים בדם בתולים. אבל אם פעם אחת היא שימשה ולא ראתה דם סימן שחייתה המכה ולא נתלה יותר עד כאן דיברנו בתינוקת שבכלל לא הגיעה זמנה לראות. הגיעה זמנה לראות ונישאת. אבל היא עוד אף פעם בחיים שלה לא ראתה. בית שמאי אומרים נותנים לה לילה הראשון. אפילו כמה בילות. ובית הלל אומרים עד מוצאי שבת היינו ארבעה לילות כי בתולה נישאת ליום הרביעי ליל חמישי וליל שישי וליל שבת וליל מוצאי שבת. או, מה מדובר כאן? מה, מה פירוש נותנים לארבעה ארבעה לילות עד מוצאי שבת? מיילה, דהי לא בעל עדיין בכל הימים האלה, מצי בעיל, כולל בליל שבת, אפילו בשבת. אז קושייה, אללה מנדה אמר שאמר שאסור לבעול בתחילה בשבת, או מערובה לא, הכוונה היא לבר משבת. אמר לו הבא יבוא עד מוצאי שבת ארבעה לילות קטנים. למה אתה מדגיש עד מוצאי שבת? אלא מערובה מדובר שהוא כבר בעל. הוא לא יכול לבוא שוב פעם גם בליל שבת. אז מה, מה נותנים לו? אז מה החידוש? איקשי בעל, מהי קומש מלון? קומש מלון דשארי למבעל בשבת כדי שמואל. דאמר שמואל, פרצת חוקה, שאדם פרץ פתח לפני שבת, ועל ידי שהוא יעבור בדלת, הוא כביכול משיר ומפיל קצת אבנים, וככה הוא מחליק קצת את הפתח. מותר להיכנס בה בשבת, ואף על פי שמשיר צרורות. כך גם לעניין ביה אפשר היה לחשוב שנקרא שהוא עושה חבלה פורתא לא קומה שמלון שזה מותר אבל לבוא לך תחילה בשבת אין לך ראייה מוסי ורבי יוסף כתוב במשנה בברכות חתן פטור מקריאת שמע לילה הראשון עד מוצא שבת אם לא עשה מעשה מה הבעיה, ומה הוא טרוד, מה אליו, דתארי דה באי למי בעד? שכיוון שהוא טרוד במה שהוא עסוק, העוסק במצווה, פטור בלא מצווה. אמר לו אביי, לא. הוא לא מצטער במצווה. דתארי דה לא באי. סתם, הוא לא מרוכז. לא בגלל שהוא עוסק במצווה. אמר לו לא, ומה פתאום? ומשום טירדה, פטור? מה, ממתי שמענו שבן אדם טרוד פטור מלקרוא קריאת שמע? אלא מאטאטא ואספי נתו בים אכנמי לפטור וחיתא מאוכנמי זה לא נכון ואומר הבא בבר זבדום הרב אבל חיה בכל המצוות האמורות בתורה חוץ מן התפילין שנאמר בהן פאר אז לא מתאים לאבל ללבוש את הפאר היינו הכוונה פה ביום הראשון שהוא עונב אבל בכל שאר מצוות הוא חייב למה? היו תירוד אלא מה תגיד? הוא מצווה להשיח את דעתו ולהתיישב בדעתו אלא אמרו ותרנועי רוב אומר באמת במשנה הזאת בברכות מוכרח שמותר לבעול בשבת אז מה תקשה? על מנד אמר שאמר אסור לבעול הוא יגיד זה מחלוקת תנאים דתנא חדא אם לא עשה מעשה בראשון פטור אף בשני בשני פטור אף בשלישי היינו בשבת ותנא יאידך ראשון ושני פטור שלישי חייו כי בליל שבת הוא לא יכול לבעול בו והבעיה, הבעיה שהוא מקודם אמר שהמשנה בברכות פוטרת מצד הטרדה שהוא לא בעל לא בגלל שהוא צריך לבעול הוא אומר עתם נמי בטרדה פליגה פסיק עד כאן ההסבר של הבית ולפי רובן שהוא אמר שהתנאים חולקים האם מותר לבעול בתחילה בשבת או לא הוא אומר לך נתנוי כאן נתנוי, נתנוי נתניה הכונסת הבתולה לא יבועל בתחילה בשבת וחכמים מתירים מנחה חומים עומר oh, רבי רב, רב שמעון ידע מה הדבר שהם מתכוון מותר כך רבי הסביר אמר לו אביי איך אתה אומר שלפי רבי שמעון מותר והמודה רב שמעון בפסיק רשע ולא ימות נכון שהוא לא מתכוון אולי לתקן את הפתח עם דם מפקד פוקיד או שהוא לא מתכוון להוציא את הדם עם דם חיבור המחבר אבל סוף סוף דבר שאין מתכוון וזה פסיק רשע גם רב שמעון מודה שאסור אמר לו אתה לא צודק. לא כהללו בבליים שאין בקיעין בהטייה, אלא יש בקיעין בהטייה. רש"י מפרש, שמתים לצדדים ואין מוציאים דם. הם בקיעים בהטייה של ביה בלי להוציא בכלל דם. בתוספות משמע, שהם בקיעים להוציא בהטייה בלי לפרוטוח את הפתח, אבל הדם יצא. אז אם ככה אומרת הגמרא אם כן, טורד למה? אז מה יש לו להיות טרוד? אומרת הגמרא לשאינו בקיא. אז אם ככה אומרת הגמרא, יאמרו, בקיא מותר לבעול בשבת. שאינו בקיא אסור? אומרת הגמרא הרוב בקיאים הם, ולכן חכמים מתירים לכולם. אמר לו רוב בר רב חנן לאבייה, אלא מה שושבינין למה? מפה למה? היו שמים מפה לראות אם היה דם והיו שושבנים אם אתה אומר שהוא בקיא ליבול בלי שיצא דם למה מעמידים שם שושבנים? אמר לו האטאם שמא יראה ויאבד שמא יהיה שם דם והוא יאבד את המפה הזאת והוא יגיד שהוא לא מצא דם מעלילה לעלילה לכן מעמידים שושבינים ומפה מוסיב רבאבי המפיס מורסה בשבת אדם שיש לו פצע עם מוגלה והוא פורץ את הפצע כדי שהמוגלה תצא. אם לעשות לפה, אם הוא מסדר יפה שיהיה כזה פה למוגלה, אז הוא חייב. השומר הוא מתקן פתח וחייב משום בונה. ואם להוציא לא ממנה להיכה, הוא לא מתכוון לייפות את הפתח. פטור. בראש אמש הפטור הזה, זה מותר לכתחילה. אומרת ההימרה יש הבדל גדול, אתה מצל עליך זה פקיד, כל עליך כנוסה ביחד והיא גם עקיר, זה כבר עומד לצאת, זה לא תפוס בבשר, אבל הכה בדם בתולים, פקיד, אבל לא עקיר, זה קצת נבלע בכתלים, זה דומה קצת למחובר, והוא לא מוכן לגמרי לצאת, זה יותר גרוע. אנחנו נעמוד כאן. עד כאן, דף וו.